היי. הכל מוכן. התחיל בנסיעה. הגעת ליעד. בואו נתחיל מלוחות זמנים. בעוד כשנה מהיום, דהיינו מרץ-אפריל 2017, אנחנו נשלים את כלל העבודות של שדרוג כביש ירושלים תל אביב. 3 נתיבים מכל צד, עם הפרדה, עם גשרים, מחלפים, מנהרות, כיאה לכביש מספר 1 במדינת ישראל. נתחיל בחדשות הטובות. עוד שנה אירופה כבר כאן, לפחות בכל מה שנוגע לכביש מספר 1. משהו גדול מגיע לירושלים. החדשות הרעות שלפנינו לפחות עוד שנה של שיפוצים. 365 ימים של... עומס תנועה דווח בהמשך הדרך. הציבור מאוד אינטליגנטי. ברגע שהם מבינים שמתבצעת עבודה, הם כן מעריכים והם כן מוכנים, ועובדה, הכל זורם. מה אתה חושב על העבודות בכביש 1? סיוט, הפקקים שם זה משהו לא נאמין. זה סיוט. בבקעת אונו עד ירושלים, שעה וחצי. פשוט בן אדם דרך של 20 דקות נהיית שעה וחצי. צריך לצאת שעתיים קודם כדי להגיע, אתה יודע, למבשרת ציון שאני עובד שם. יש עוד פקקים. זה סיוט. פקקים מסתרכים. שכל יום אתה מגלה שיסגרו נתיב אחד ובתחום משהו אחר. יצאתי מהבית שלי היום ב7:30, הגעתי נקודה ראשונה ב9 בבוקר. זה סיוט. אני אומר לך כמשתמש בכביש, לא כראש המנהלת, שכמות הפקקים, זה בדוק אגב, כמות הפקקים ירדה יחסית לפקקים שהיו לפני שהתחלנו לעבוד. ירושלים תל אביב יש עומס ממחלף שפירים עד קיבוץ גלויות, בכיוון ההפוך ממחלף שורש עד הראל בגלל משאית תקועה. בהיקף כזה של עבודות, במורכבות כזאת של עבודות תשתית, היה צפוי שיהיו הרבה יותר פקקים, הרבה יותר סבל, עדיין התנועה זורמת. אם אתם על כביש 1 והתנועה זורמת, בטח הראלה תכף תתקשר עליכם. ואם אתם תקועים בפקק כבר שעה, איך אומרים? צרת רבים חצי נחמה. איתכם יחד בשעות השיא עוד 3,700 כלי רכב, 38,000 מכוניות, מסעיות ואוטובוסים עוברים יום בכביש הזה. תאמינו או לא, הפעם האחרונה ששופץ עורק התחבורה הראשי של ישראל הייתה בשנת תשל"ח. הכביש נבנה ככביש מהיר לכל דבר. 2 נתיבים עם אי תנועה כבוש ביניהם, 5 מחלפים בלטרון, לוד, שדה התעופה, שפירים וגנות. כן, גם כשמשפצים דירה אחרי 40 שנה, כדאי להחליף את התשתיות. משך הנסיעה בין ירושלים ותל אביב יהיה בעתיד 50 דקות בלבד. שנים דיברו על הרחבת הכביש לירושלים, ושנים זה היה תקוע. גם סיבות תקציביות, גם התנגדויות בוועדות התכנון, גם בעיות כאלה ואחרות עם ארגוני הירוקים. אז אחרי לא מעט התנגדויות, רק בשנת 2011 אישרה הממשלה את התוכנית לשדרוג הכביש. 16 קילומטרים וחצי משער הגיא לגינות סחרוב. העלות 2,350,000,000 שקלים. זה באמת ממלא אותי אושר לראות תכנון מתבצע. לחבר את ירושלים ובאמת מחזיר אותנו ישר לימי דוד המלך. ומנהרות הראל גם בהיסטוריה של מדינת ישראל, במלחמת השחרור ורבין, מפקד חטיבת הראל. אז כל עשייה כזאת היא מקבלת משמעות, מעבר למשמעות תחבורתית, ומשמעות לאומית והיסטורית. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני סללתי כביש בארץ ישראל. כמה פועלים עובדים כרגע על הכביש? אני מעריך סדר גודל של 300-400, אבל זה הערכה בלבד. שעות העבודה הרגילות הן מ-6 בבוקר, לפעמים מ-5 בבוקר, עד 5-6 אחר הצהריים, לפעמים עד 7. שיסיימו עם זה כמה שיותר מהר, שיעבדו בלילה. שיקצרו את התהליך כמה שיותר מהר ושיהיו יעילים. אני חושב שהארץ צריך להיות מאוד מאוד יפה, אז אני אוהב שהם עושים את השיפוצים. יביאו עוד צוותים של עבודה, שיזרזו את הקטע הזה.
פשוט עולה לאנשים בעצבים, בזמן, בשעות עבודה. וזה נראה לך מספיק לעבוד עד 6-7 בערב? אם אפשר היה, מבחינת החוק, היינו עושים את זה, אבל היו תלונות של היישובים שאנחנו מפריעים. אני מתפלא שאת אומרת שלא עובדים, אבל אני שומע מכולם שאנחנו עושים עבודה בקנה מידה משמעותי מאוד. אנחנו מג'נגלים עם התנועה. כדי לעבוד באיזשהו מקום אנחנו צריכים להעביר את התנועה למקום אחר. קטע שמאוד מאוד מקשה על העבודה. העבודה עולה יותר ונמשכת זמן רב יותר. יש פה גשר אקולוגי, גשר שאמור להיות לבעלי חיים ולאיכות משפחות שלהם משני עברי השמורה. כמה עלה לתקציב המדינה הגשר האקולוגי הזה? אני מעריך סדר גודל של 10 מיליון, בין 10 ל-15. כמה עלה לנו הגשר הזה? התענוג הזה עלה 80 מיליון שקל. רגע, לא הבנתי. כמה עלה הגשר? 10 מיליון או 80 מיליון? לא משנה. העיקר שהחיות יהיו יחד. משרד התחבורה בעצם מתכוון לסגור לנו את מחלף מוצא. רכבים יצטרכו להגיע לפה ולחזור חזרה לשכונות למטה. מצוין, תודה רבה לך. שים את העצומה נגד סגירת מחלף מוצא. תודה. ובעוד הגשר לחיות כבר הוקם, 70,000 תושבי מבשרת והסביבה עדיין מחכים לפתרון. לא סופרים את מבשרת, אתם נקודה על המפה, ומה שחשוב זה שאר תושבי ישראל. אם אתה נוסע מירושלים היום, אתה נוסע כאן, ואז יש לך פה את הדבר הזה. אמרתם לי גשר הראל, אמרת גשר הראל, אבל זה כבר לא גשר הראל, זה כבר עוד 2 קילומטר למטה. אני חושבת שמה שמעניין פה בכל הפרויקט הגדול הזה, זה שהנסיעה מירושלים לתל אביב תתקצר ב-X דקות. אני רוצה לדעת מבית זית, הנה בית זית, איך בית זית אנחנו עולים ויורדים משם. מה עם תושבי פרוזדור ירושלים? אנחנו פריפריה, זה לא מעניין אף אחד. בחודש הבא כל התנועה מירושלים ואליה תעבור לגשר החדש. מחלף מוצא ייסגר והסיבוב המסוכן יתבטל. אבל בעבור תושבי האזור המשמעות היא פקק אחד ארוך בדרך לעבודה או הביתה. הכביש החדש שהולך להיפתח בעצם יהווה פתרון מצוין לכל הנוסעים מירושלים לתל אביב וגם בכיוון ההפוך. אבל למבשרת ציון וליישובים רמת מוצא ובית זית זה יהיה בעצם לא שדרוג אלא אסון. מה עלה בדעתם כשהם החליטו לנתק את מבשרת והסביבה משאר העולם במידה רבה? מה הולך לקרות אם יהיו אירועים ביטחוניים או בטיחותיים? איך הם מתכוונים להיערך אליהם? אולי טעיתם? לא, אני חושב שההליך היה הליך תכנון מדוקדק. נבחנו כל האופציות, נבחנו כל האפשרויות. אנחנו גם בוחנים אפשרות של כניסה נוספת מעבר למה שתכננו. משרד התחבורה וחברת נתיבי ישראל יקדמו סלילת כניסה חדשה נוספת למבשרת ציון. זאת המטרה. זאת המטרה, אבל אני באמת רוצה... זו התחייבות שתהיה עוד כניסה למבשרת? זאת התחייבות לבחון אפשרות של חלופה וכניסה נוספת למבשרת. ומי זה תלוי? זה תלוי באישור של תכנון. בעניין של התקציב אני לוקח את זה על עצמנו. אני הרגע מגיע מביקור במנהרות הראל. ערוץ אחד עושה כתבה על המנהרות ועל הכביש, וכרגע גובש פתרון שהיא למעשה רמפה שמתפצלת לפני גשר מוצא החדש של עשרות מטרים לכיוון מבשרת ציון. אומדן ראשוני כ100 מיליון שקלים, אני חייב לומר, וצריך לצמצם את האומדן הזה. תהיה כניסה נוספת, השר הבטיח, אני בטוח שהשר יעמוד במילתו וייתן לנו את הכניסה הנוספת. ואם אתם שואלים את עצמכם עכשיו איך הכניסה הנוספת למבשרת קשורה לכם, אז הנה התשובה. את הדוח של בן שבת, אתם הזמנתם? מה זה בן שבת? של איליה בן שבת, של דוקטור בן שבת. שמה? יועץ בעל שם, מה? יש דוח שהוא דיבר על כביש אחד. מתי? בפברואר 2016. אז זה עוד לא ראיתי, אנחנו... אתה רוצה לומר לי שאני רואה דוחות לפניך? יכול להיות, גורמי התכנון במשרד התחבורה, הגורמים המקצועיים ראו. כן, אני יודע על מה מדובר. כן, זה חלק מהעבודה שעשינו יחד עם מבשרת, לבחון מספר חלופות, והחומר הזה ישמש אותנו
אל מול ועדות התכנון כדי לקדם את החלופה הנוספת. וכדי שלא תישארו סקרנים, נספר לכם שהדוח שהזמין משרד התחבורה קובע חד משמעית כי כניסה נוספת תעלה את מהירות התנועה בשעות השיא בכביש בכ-20 קילומטרים בשעה. הפרויקט הלאומי להקמת כביש מספר 1 החדש בעיצומו. טוב, פתחנו את הכביש, נסענו ירושלים מחוברת, את יודעת מה משמעות האמירה הזאת? מעולה, אבל אתה יודע, ירושלים המחוברת נתקעת לי בגינות סחרוב ברמזור 2 נתיבים. לכן, מה עשינו בזה? אנחנו עכשיו ממחלפים גם את אזור סחרוב במחלף שיחבר, ועושים את כביש 16, שיקרא על שמו של הרב עובדיה יוסף. ועד שימחלפו את סחרוב או יסללו את כביש מרן, אי שם בעשור הבא נתפלל שהכביש החדש יעמוד בעומס. ואם נתפלל חזק מספיק, הרכבת המהירה לירושלים כבר תצא לדרך, ולא רק כפרק בדוח של מבקר המדינה. ואני מזמין אותך, נועה ברק, לנסוע יחד ברכבת. אני מניח שכבר זה יהיה בכרטיס גמלאי. עכשיו לנושא הבא, הנדל"ן.